שלום, היום נראה כיצד מרפאים צמחים בעזרת חלוקת שורשים. החומרים הדרושים הם כלי מתאים, הצמח עצמו. לא כל הצמחים מתאימים לסוג זה של ריבוי, ולכן עלינו למצוא צמחים מרובי גבעולים מושרשים, כדוגמת דקל האריקה שאנחנו משתמשים כעת. וכמובן תערובת אדמה. בתחילה נסיר את אוספי האדמה ללא השורשים. ואז ניצור את החלוקה באמצע הצמח. רצוי לגלות את השורשים כך שנעודד צמיחת שורשים בריאה. לאחר מכן נמלא את הכלי הריק בתערובת אדמה, נקבע את הצמח, ונוסיף אדמה עד לסוף הכלי. רצוי לבצע את התהליך באביב. בהצלחה.